בעוד במערכת הביטחון ממשיכים להתחקות אחר נתיב כניסתו לישראל של המחבל שביצע את הפיגוע בתל אביב אתמול, השגרה באזור קו התפר ממשיכה להיות מתעתעת. הנה, מול הפנים שלנו, שידור חי. כניסת פלסטינים לשטח ישראל היא עדיין עניין יומיומי, אבל בכל זאת המצב בתקופה האחרונה השתנה. אנחנו מרגישים שאנחנו החזית הכי מיידית שיש, ואומנם רוב הפרצות נסגרו, אבל לא מסתיימות הניסיונות. הרגשנו אתמול שמגיעים גם למרכז הארץ, אבל בסוף המקור יוצא פה מג'נין. בשנה שעברה חצינו גם אנחנו חופשי חופשי את הגדר לכיוון ג'נין, דרך הפרצה הזאת שסמוכה לכפר מוקבלה, לא רחוק ממעבר גלבוע. גם כאלו בעלי היתר העדיפו את הפרצות על פני המעבר הרשמי כדי לחסוך זמן. זה הגיע עד למחוזות אבסורדים, כמו למשל הקלה הזאת שנכנסה מפרצה לחתונתה עם אזרח ישראלי. היום מצאנו את הפרצה חסומה, כמו פרצות נוספות שהיו באזור ונחסמו אף הן. זה שהיה את הפרצות בגדר באותה תקופה, זה היה נוח לכולם, שלא נתבלבל. הצבא יכל לסגור אותם תוך יום אחד כולם. זה נוח לכולם, כי כולם רצו עובדים שיכנסו. עדיין לא היה מוסדר כל נושא העובדים. היום הכל מוסדר. היום אין שום בעיה, בן אדם יכול לקבל אישורים להיכנס לארץ. זה קל מאוד, לא קשה. מחליטים החלטה שהיא דרמטית בנוגע לתפר. זה להרחיב את השליטה וחיזוק ההגנה במרחב קו התפר, עד כדי הישג מבצעי נדרש. של אפס מסתננים ואפס אירועי טרור לעורף ישראל. השיפור בהחלט מורגש, אבל כפי שלמדנו אתמול, אפס אירועי טרור הוא עדיין יעד יומרני. בקרב הזריזות בין הקטר של הפלסטיני שמבקש לחצות שלא במעבר, לבין כוחות צהל ואנשי יחידת הבינוי של משרד הביטחון שמתקנים את הפרצות, בדרך כלל ינצח הקטר. עכשיו אין. אבל תגיד לי, בעוד שחתם שלושה מה יהיה, יכול להיות שתבוא לפה ויהיה מלא פרצות. אנשים היה להם אישורים להיכנס לארץ. צריך לעבוד, לעבוד במעבר שם שעה, שעה וחצי. הוא אומר לך, מה פרצות? הוא לא עמוד אפילו דקה. אני בא בפרצות ונכנס. באזורים שבהן קיימת חומה, החצייה כמובן מורכבת הרבה יותר בהשוואה לאזורים שבהן קיימת רק גדר, ואלו עדיין רבים, גם כשיש יישובים בקרבת קו התפר.